הכל לכפר בו העתיד והתעלומה. יש בארץ ישראל שני סוגים של רוח. רוח יוקדת הבאה מההר הלוהט, ורוח קרה יותר הבאה מן הים. הרוח שלי היא הרוח של עין חרוד הבאה מהר הגלבוע. אנחנו רואים את הר הגלבוע, מי שיש לו עוד את כמה דקות לעלות לשם, אנחנו נמצאים עכשיו בשיא של השיא של הרכיפה. כמה מצנחי רכיפה יש כרגע מעל ההר שאול, תסתכלו שם, זה ממש מדהים. 1, 2, 3, 4, 5, 6 חתיכות. אני רואה גם פה למטה, תסתכל, פה יש כתום אחד למטה, ממש בוואג'ו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, היורוסים לא, 10 מצנחי רכיפה. סגליות, נרקיסים, צבעונים, ברושים, רימון, צבר, בורן. צמחים אלה הפורחים באביב משפיעים על הלב ועל הבלוטות, וצריך להכיר, להתרגל, להבין, לדעת, להתאים לראייה ולנשימה. היה לו פטיש לעפיפונים לקורצ'אק, משהו שאי אפשר להסביר, אבל זה מופיע בכל כך הרבה מקורות שכבר אי אפשר לספור, כולל הספר ילדים שמישהי אמרה לי שהיא מחזיקה בבית, גם שם הוא מדבר על עפיפונים. ובביקור עם משה זרטל במרחביה, שנשבה רוח ביום לוהט, וקורצ'אק ציין שהרוח של מרחביה שונה מזו של עין חרוד. כל נקודה בנופה, כל נקודה ברוחותיה, אבו לילדים עפיפונים, הרי לכל מקום בארץ רוח משלו. אתם שהתחנכתם בערי הגולה והירותיה, לא תבינו דבר כזה, דף חתום הוא לכם, ואילו הילדים יכירו על ידי כך את כיוון הרוחות, את נקודות היישוב של הארץ. כל ילד וילד בעמק חייב שיהיה לו עפיפון, ובכל חגיגה להפריח עשרות ומאות מהם. עדה רונן הארכיונאית שהשיגה הרבה מהמקורות של קורצ'אק, פשוט יש לנו בזכות עדה רונן שהלכה וראיינה את גור אריה ואחריהם. במשך שנים, כל פסח אם אני לא טועה, היא ארגנה במעיין חרוד עפיפוניה לזכר יאנוש קורצ'אק, היא הלכה לעולמה במסורת. אם אחד מכם ייקח את הכפפה, זה... היום ברוב הקיבוצים יש איזה חוד שבו עושים עפיפוניה, בניית עפיפונים והעפתם. בסוף הביקור הראשון קורצ'אק עולה על האונייה, וכשהוא מתיישב לכתוב, אז המומנט הראשון שהוא כותב: בלי הרף הסתכלתי בעשן אשר התאמר מערובת המאפייה בעין חרוד, באותה צללית אשר להר הגלבוע. רציתי במכתבי הראשון להתנצל חוסר האמון. תראו, אתם רק מחזיר אותנו לסקפטיות שהיה לו ברשמים שלו מהנסיעה לעין חרוד, ועכשיו הוא כותב: נסעתי על מנת להיווכח כמה אי אמת יש באמת שלכם, אבל האמת שהתגלתה לי שונה לחלוטין. תיאורים הם המאמצים והשאיפות שלכם, כן ומנזרכם, כן מלשון כנות, ומנזר ומכנה את עין חרוד, אמיתית היא גבורתכם. ועכשיו אנחנו מגיעים, הוא חוזר לפולין, השנה היא בפעם השנייה, השנה היא 1936, הרבה לפני הכיבוש הנאצי, המצב בפולין מתחיל להידרדר. השלטון נהיה לא יציב, כשיש חוסר יציבות שלטונית, תמיד יש גורמים רדיקליים, שהראשונים שנפגעים מזה זה בדרך כלל היהודים. והוא מתחיל את התקופה שאנחנו קוראים לו תקופת ההתלבטות, או תקופת ההכרעה בין פולין לישראל. והוא כותב באיזשהו מקום: לו היו לי האמצעים, הייתי מבלה חצי שנה בפלסטינה כדי להתבונן במה שיהיה, וחצי שנה בפולין כדי לשמור על מה שהיה. למה חצי שנה וחצי שנה? יש לזה עוד סיבה פרקטית, כדי שסטפה תוכל, יוכלו לעשות את החילוף משמרות הזה. משפט נהדר. שמבחינת מזג האוויר זה היה טוב. בחורף כאן, בקיץ שם. ארמון החורף וארמון הקיץ, כמו אחרבי זבל. האם זו עריקות? אני רוצה תחילה לעשות בירושלים שנה של הסגר ומעין גן ילדים לקראת חיים שונים. באקלים, לשון ותנאים שונים. כשאתה בן 60, כלום אפשר אחרת, האומנם מצליח להתיישר, להיוולד מחדש, אינני יודע. מנחם הדבר כי זה ניסיוני האחרון. שאלתי את עצמי, האם לא מאוחר? לא. לו הקדמתי לנסוע, הייתי נתפס לרגשה של הריקות. יש להישאר ולעמוד על המשמר עד הרגע האחרון. במקום אחר הוא כותב, ככה לחדד את העניין, מה באמת מפחיד כל כך את קורצ'אק, הוא כותב: זקן אנוכי,
השיניים נושרות, גם השערות בפדחת, ולעברית הזו שלכם דרושות שיניים צעירות שאפשר לפצח בהם כל אגוז קשה, וצריך שערות בפדחת כדי שאפשר יהיה להתגרד בשעת הלימוד כשהלשון אינה נשמעת. במקום אחר הוא כותב, הוא מתגאה, אני כבר יודע 200 מילים בעברית, בעיקר את צמד המילים קשה מאוד. בכל זה אנחנו למדים שבעצם מה שקורצ'ק חשש ממנו יותר מכל זה מגזרת האלם, אלם באלף, שהוא יהיה אילם. תחשבו על זה שקורצ'ק הוא לא אדם רגיל, זה אדם וירטואוז בשפה הפולנית. הוא כותב ספרים, הוא מדבר ברדיו, הוא וירטואוז של השפה. ומה הוא יעשה במקום שהוא צריך לגמגם בשביל שיבינו מה הוא רוצה במקולת או במאפייה. יש לו רעיון לכתוב ספר לידי ארץ ישראל, המלך דוד השני, וכאן הוא מקדים, אני חושב, את יוחי ברנדס באיזה 80 שנה. אני מבקש לכתוב ספר לידי ארץ ישראל, זאת תהיה עלילה שכולה מן הארץ. קוראי הספר ילדים יהודים שהתגנסו מכל קצוות העולם למולדתם בעתיקה חדשה, ושם הם מקיימים את מדינתם, מדינת הילדים היהודים. את הספר הזה אוכל לכתוב רק בשבטי בירושלים, באחת מסמכאות העתיקה. תזכור לי שם חדר, שם נשב ויכתוב, ואולי אפשר שם בעמק. אנחנו מגיעים באיזשהו בית ספר בפולין, שאני לא זוכר את שמו. נכנס מורה לכיתה, מתחיל ללמד את הילדים. בראשון לספטמבר השנה הנפתחת, נכנס המנהל, לוחש משהו על אוזנו של המורה. המורה מחביר, המנהל יוצא. והמורה אומר לילדים, אתם יכולים ללכת הביתה היום בילדים. הילדים, כמובן, יכולים להבין איך ילדים מגיבים לכזאת בצורה, אבל ילדים זה ילדים, הם גם סקרנים, והם שואלים את המורה, מה קרה? המורה אומר, מסביר להם שצבאות גרמניה בלשו לילדים. זה היה ראשון. שישה והבשורות מאחזים. לקח להם בערך שבוע וחצי להגיע לוורשה. כמה שבוע וחצי? אם תתעזרו בסבלנות, אז יש בחור, היסטוריון בשם יובל מלכי, הולך להוציא, הוא מתעתד להוציא פה סדרה של 50 במלחמת העולם השנייה. צנוע. אני מאמין שזה ייגמר ביותר. 50. לאשתו הוא אומר 50. המצב מאותו רגע מתחיל להידרדר במהירות ב-1940, אני חושב את התאריך, מכנסים את היהודים בגטו, סוגרים את הגטו עכשיו. הבית היתומים ברחוב קרוכמלנה הוא נושק לגטו, אבל מהצד של... אז הם נאלצים להעביר אותו פנימה. היתומים עובר מקום, עכשיו הוא הרבה יותר קטן, הרבה פחות מפואר, ועם זאת מספר הילדים עולה. 107 היו באופן קבוע במשך 30 שנה, ועכשיו יש, כבר צריך להכיל 200 ילדים. יש צפיפות גדולה, אבל על דבר אחד הם לא מוותרים, וזה חדר משחקים וספרייה. והם לא מוותרים, והם ממשיכים לקיים הצגות, גם בתנאים הכי קשים בגטו, הם ממשיכים לקיים הצגות ומופעים. וקורצ'ק עכשיו הופך, התפקיד העיקרי שלו הוא גם לשמור על המורל וגם הוא הופך להיות ספק המזון, הוא ככה עם הקשרים שלו, הוא מנצל אותם כדי להביא מזון ותרופות לגטו בין היתר. זאת הייתה המחלה של המצרים בעולם השנייה, בפרט מה שקשור ליהודים. כל התקופות האלה של היהודים שהם ממחלת הטיפוס, גם מהרעבה אבל גם ממחלת הטיפוס. הוא מתבטא בזה שאחרי שנגמרת השואה ושהם משוחררים, עדיין עשרות אלפי יהודים מתים בשבועות שאחרי המלחמה, שאחרי השחרור, כתוצאה מטיפוס.
אבל קורצ'אק, שזה לא יאומן, כי הוא מעיד על עצמו, הוא בן 50, הוא כבר בן 60 באותו זמן, הוא מעיד על עצמו שהוא מרגיש זקן, הוא מרגיש מאוד מאוד זקן ועייף, ובכל זאת הוא מצליח להחלים מהטיפוס. הסיבה אחת יכולה להיות שבתור רופא הוא ידע איך לטפל בעצמו והיה לו גישה לתרופות. הסיבה השנייה זה כנראה השליחות לעזור לילדים. אנחנו יודעים שהקפטן והנווט הם האחרונים לשרוד תמיד בספינות. ואז הוא, בתוך כדי שהוא חולה בטיפוס, יש לו הזיה. אולם תיאטרון ענק, אולם, או אולם קונצרטים, המונים בלבוש חג, ואני מספר על המלחמה והרעב, על היתמות והדלות, אני נועם בפולנית, והנה גשם שוטף, כסף, זהב והדעים, יהיו אם כן בידי אמצעים בלתי מוגבלים, ואני מפרסם תחרות על בניין בית יתומים גדול בערי הלבנון בקרבת כפר גלעדי. יהיו שם חדרי אוכל וחדרי שינה גדולים, על גבי גג שטוח יהיה לי חדר לא גדול בקירותיו שקופים, כדי שלא אפסיד אפילו זריחה או שקיעה אחת, וכדי שאוכל בשעת כתיבה בלילה להציץ מדי פעם לפעם בכוכבים. הוא נמצא עמוק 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 בגטו ורשה, ותראו לאן ההזיות לוקחות אותו. עכשיו, אמרנו בהתחלה, ניפצתי את המיתוס סביב העלייה שלו לקרון. אבל בהחלט אנחנו יודעים בוודאות שניסו להציל אותו, היה לו קשרים במחתרת הפולנית, מאוד העריכו אותו ורצו להציל אותו ממש בימים שלפני הפציעה הגדולה. והוא אומר לאיש המחתרת הפולנית שרוצה להציל אותו ולהסתיר אותו, עונה קורצ'אק את הדברים הבאים: הלך על המחשבה שלך אינו הוגן, סטפאר היא חזרה לפולין כדי להיות איתנו ברגעים הקשים ביותר. היא יכלה להישאר בפלסטינה. היה לה שם עבודה, מוות ורעב, קור וחרפה, לא אימו עליה, וחזור חזור. אני צריך לעצור אותה, ללכת לצד השני, לחיי החשובים, ואת נולדת כבר עם הסתכלות, ומבקש ממך לעבוד, להישאר ולהסתכל. ה-22 ביולי זהו יום הולדתו של קורצ'אק, וב-22 ביולי גם היום שבו מתחילה האקציה הגדולה. זה המתנת יום הולדת של קורצ'אק. כעבור שבועיים, בחמישי או בשישי, מגיע תורם של היתומים. סטפה הכינה מבעוד מועד, והידעה שזה יגיע במשך שבועיים כל הזמן. יהודים בעצם מפנים את כל החלק של הגטו. כל אחד כבר היה, כל ילד כבר היה ארוך, מפנים שהוא הולך לקבוש, כל אחד היה לו את התיק שלו איתו ארוז. ומה שאני קורא לכם עכשיו, גם הספר, מתי הספר הולך לפורסם של קורצ'אק לילדים שלו, אותו של המלך מתי. מתי בסוף לא מת, ככה הוא נמצא ברגע האחרון, בכל זאת קורצ'אק לא רוצה לשבור את ליבם של הילדים. אבל הוא כותב: מובילים את מתיה, הוא צועד במרכז הרחוב כבול בשלשלאות, רחובות מלאים צבא, מאחורי שורות החיילים עומדים תושבי העיר. היה יום יפה, השמש זרחה, הכל יצאו לרחוב לראות את מלכם בפעם האחרונה. לרבים עמדו דמעות בעיניים, אך מתיה לא ראה את דמעותיהם. אילו ראה, היה לו יותר קל לצעוד אל מקום מוצא להורג. אלה שאהבו את מתיה, חששו לבטא את אהבתם והרצתם בנוכחות האויב. חוץ מזה, מה יכלו לקרוא? הם היו רגילים לצעוק יחי המלך, אך מה עליהם לקרוא עכשיו כשהמלך הלך למותו? זה אולי תיאור שקורצ'אק כותב בספר ילדים, אבל זה כל כך אלגורי למוות של קורצ'אק עצמו. יש שני תיאורים של מי שראה את הילדים הולכים את הצעדה האחרונה שלהם. עכשיו צריך להסביר. תחנת הרכבת נמצאת בחלק מצפון לגטו, כשבית היתומים נמצא בחלק הדרומי, מרחק של 4 קילומטר. עכשיו, אנחנו תמיד מדמיינים את קורצ'אק מחזיק ילד קטן ואוחז ביד של ילד גדול. קורצ'אק שרק החלים ממחלת הטיפוס לא יכול במשך הליך. אני לא חושב שאני, שאני קצת ספורטאי אפילו, יכול במשך 4 קילומטר. לכן יש לנו שני תיאורים שמתארים את ההליכה הזאת סותרים. תיאור אחד
אחד דיבר שההליכה הזאת הייתה, כולם היו עם הראש למעלה, וזה בעצם הייתה המחאה הכי גדולה כנגד הנאצים, היה לראות את הילדים של קורצ'אק הולכים עם מדים נקיים ומגועצים, מסודרים ברביעיות, יש אומרים חמישיות, ויש דיאור אחר של בן אדם שאומר שלא היה ולא נברא, זה לא מה שהוא ראה, כבר היה אי סדר ולא כך היה, ויכול להיות שפשוט הם ראו אותם במקטע שונה של הדרך. אני מאמין שלקראת הסוף הכל היה רביעה והיה צריך לגרור את הילדים שקשלו. מתוך הילדים של קורצ'אק, השניים אולי המפורסמים ביותר זה שמואל גוגול, נגן המפוחית, ושלמה, לא שלמה הנדל, הוא גם מפורסם, אבל יצחק בלפר, הבסל והצייר. שמואל גוגול, הוא היה עם קורצ'אק בסוף, כבר בשלב של הגטו, ואז סבתא שלו מבריחה אותו. הילדים, שהם לא תמיד היו באמת יתומים משני הצדדים, היו מה שנקרא היום יותר נוער בסיכון. ויש חוקרים שאומרים שההצלחה של קורצ'אק עם נוער בסיכון הייתה לאין שיעור גבוהה יותר ממה שיש לנו היום, ממה שהסטטיסטיקה היום. בכל אופן הוא ניצל, אבל בסופו של דבר הוא מגיע לגטו אושוויץ. עכשיו צריך להסביר את ההבדל למי שלא בקיא, מה ההבדל בין טרבלינקה לאושוויץ. טרבלינקה זה מחנה השמדה. מגיע לתחנת הרכבת, לאומשלגפלץ, רכבת עם 20 קרונות, כל רכבת מעלים 100 איש, אם זה ילדים אפשר גם לעלות 120, 130, מגיעים לתחנה האחרונה שהיא גם התחנה השנייה, טרבלינקה, הרכבת עוצרת, ותוך שעתיים הרכבת הבאה נכנסת, וכך הלאה שלושה רכבות ביום, כ-6,000 עד 7,000 הרוגים. אושוויץ זה מחנה השמדה, יש באושוויץ יש סלקציה, מי שעובר את הסלקציה מקבל מספר על היד, ובחור צעיר כמו שמואל גוגול מקבל מספר ומתחיל לעבוד. עכשיו, כשהוא היה יתום אצל קורצ'אק, הוא שמע איפשהו שמנגנים מפוחית, הוא נדלק על העניין הזה, והוא חוסך כסף בשביל מפוחית. איך הוא עושה את זה? מקבלים קורצ'אק לילדים מצטיינים מדי פעם מחלק כסף לקנות ממתקים, הוא אומר לקורצ'אק, אני לא רוצה ממתקים, אני רוצה מפוחית, זה נוגע לליבו, והוא קונה את המפוחית הראשונה שלו מקבל מקורצ'אק. כשהוא מגיע למחנה השמדה, במשך שבוע או 10 ימים הוא חוסך חוסת לחם כל יום בשביל לקלוט מאסיר אחר עם מפוחית פה. והמפוחית פה הזאת היא מצילה אותו כי הוא מגויס לתזמורת של קרימטוריום 2. היו שלושה תזמורות באושוויץ והוא מגויס לאחד התזמורות האלה, והתפקיד שלו זה לנגן בכניסה למה שחושבים שזה המלתחות. הוא כבר יודע שזה לא מלתחות, ושם הוא עומד ומנגן. באיזשהו שלב הוא רואה את הבני דודים שלו שהוא התחבא אצלם באחד הכפרים, הוא רואה אותם עוברים, והוא רואה או שהוא מדמיין שהוא רואה את הסבתא ביחד איתם, והוא מוריד את הראש, ומאז אנחנו רואים הרבה, תפתחו ביוטיוב, רואים אותו הרבה שהוא מנגן עם הראש למטה. כי במקום שאיבד צלם אנוש, עדיף לנגן בעיניים עצומות. ב-1993, ביחד עם רבין, הוא נוסע לאושוויץ, ושם מתחת לשלט ארבע יתמי חפאי, הוא מנגן במפוחית, והוא פותח את העיניים, והוא עומד בגאווה, והוא אומר, אני סגרתי את המעגל שלי להיות כאן עם רמטכ"ל לשעבר, עם ראש ממשלת ישראל, מבחינתי זאת סגירת מעגל. קורצ'אק, צריך להבין, מעולם לא סגר מעגל. כשקורצ'אק הולך בדרכו האחרונה לרכבת, טרבלינקה, מבחינתו כבן אדם אומניסט שהאמין בחינוך הילדים כדי לתקן את העולם. חינוך ילדים זה היה גם מטרה בשביל קורצ'אק, אבל גם אמצעי כדי לתקן את האנושות. הוא היה אומניסט במובן הכי פשוט של המילה, שהוא האמין בעתידה של האנושות, ועל שיפורה של האנושות על ידי חינוך. והנה הוא הולך למוות שלו, שכל מה שאנחנו יודעים היום הוא לא יודע. הוא לא יודע שבעוד רגע החזית ברוסיה תתמוטט, ושרומל כאן אל עלמיין יעצר.
הוא לא יודע שמדינת ישראל תקום, הוא לא יודע שישימו לו פסל בבת ים ועוד פסל ביד ירושם, כל עשרות בתי ספר על שם קורשק, את כל זה הוא לא יודע. הוא יודע, כשהוא הולך למות, מה שהוא יודע זה שהרוע ניצח והאנושות הפסידה. לכן לא סביר שהוא הלך, לא רק מבחינה פיזית, אלא גם מבחינה נפשית, אפשר לדמיין באיזה מצב נפשי הוא הולך לטרבלינקה. אז הסיור שלנו כאן זה היה בין היתר להעלות את דמותו של קורצ'אק החי, וגם חלק ככה לגעת במורשת שלו, להעלות מאוד גם את דמותה של סטפה, ובאיזשהו קונסטלציה קורצ'אק יכול להקשיב ולראות שהנה אנחנו כאן עומדים ומספרים את סיפורו. אולי זה בשבילו, סגירת מעגל. אנחנו מנסים איכשהו לסגור לו את המעגל הזה. אז אני מודה לכם שהייתם קהל כזה נפלא. ומי שבכל זאת רוצה לקנות את הספר של טלי סנר, יכול לראות בזה גם מעין תרומה למי שבאמת עשתה עבודת חבר תאונה, שזכותה בעצם הסיורים בעקבות יאנוש קורצ'אק, שהם שם גם את פרויאל. שוב, תודה רבה לכם. תודה גם לך.